אנחנו נמצאים במסעדת דגים בחצר. אני הבעלים של המסעדה, רפי קינן. הקמתי אותה בינואר 2008. יש לנו בתפריט מבחר דגים. דגים שאנחנו מתמחים בהם זה בעיקר לוקוס, ברבוניות, פרידות, דגי ים למיניהם, דגי בריכה כגון דניס, פורל, מושטים, לברקי. אנחנו עובדים בשיטה של דגה יומית, כל יום בבוקר מביאים דגים, דגים טריים מהים, בריכות. המסעדה ממוקמת בחצר פיינגולד, חצר שנמצאת בשכונת נחלת שבעה, והחצר היא חצר ירושלמית טיפוסית, נמצאת במבנה עתיק. לאכול בדגים בחצר זה להרגיש באספת הים, אבל להיות בירושלים, עם האבן הירושלמית, עם האווירה הירושלמית.